ארבע על ארבע שלום, זה חסד צדיק ואדוש לברכה. אחותי, זה לא לברכה, יקבלו לה פה לידו. מסעודה בצעדה. והיא הייתה עם אבא. בא איזה רב גדול מירושלים. והוא אמר לה, אם אני יכול לבדוק את התפילים של הצדיק. בא אליו, אמרו לו, אבא, אם אני יכול לבדוק את התפילים. הוא אמר לה, שיבדוק את המוח שלו לפני שיגע בתפילין שלי. אחותי פה, היא פה קבורה צמוד אליו. אני באתי אני שירתי 28 שנה בצבא. ואז אבא אומר לי, באתי אליו, אמרתי לו, אבא, עם כל זה, אתה לא צריך להגיד לבן אדם לפגוע בו במוח. אמר לי, בני, תקשיב. גם אם תשיב ארבע תפילימות בראש, והקלף הכי קדוש, ואם אתה נכנס לבית כנסת, ואתה לא עם הלב שלך והמוח שלך מקושר לקדוש ברוך הוא, לא יעזור לך כלום. ואם תשים תפילין ריקה, אין בה כלום, והמוח שלך מקושר לבורא עולם, התפילה שלך מתקבלת. כשאני באתי ואבא אמרתי לו על המוח, הוא אומר לה, המוח זה הכי חשוב. אתה נכנס לבית כנסת, והמוח שלך, לפני שאתה נכנס, הוא לא מחובר עם בו לעולה, התפילה שלך לא מתקבלת. ואם המוח שלך עם בורא עולם, תשים רק קרטון בתפילים, וארבע תפילימות, הוא יעבור. זה מה שהקדוש ברוך הוא, מהאחותי מסעוד, אני פה נמצא פה כבור על ידו, שהיא אמרה לי את זה. שהוא אמר לה, המוח זה הכי חשוב בעולם. לא התפילים, לא הקלף, לא כלום, המוח. אם המוח שלך מחובר עם בורא עולם, לפני שאתה נכנס, התפילה שלך מתקבלת. אם לא, לא תתקבל. רבי מיכאל, ועוד דבר, מה היה הקשר בין מור אביך לסינא בבא סאלי? אתה פעם ראית אותם נפגשים ביחד. אני כשהתגייסתי לצה"ל בשנת 78, הם יענו לך את הדר קדוש. גם אני ב-78, בא אבא אומר לי, בוא לבבא סאלי. נכנסנו לבבא סאלי, אבא בירך אותי, בבא סאלי בירך אותו, נשקו את הזקן. אחד לשני. אחד לשני, כמו עם הרב כדורי. שנשקו אחד עם הזקן. הוא אומר לי, תלך בשלום, תחזור בשלום. כשהשתחררתי מהצבא, אני זוכר, אחרי 28 שנה, הוא לקח אותי לבבא סאלי, הוא אומר לו, אני רוצה לברך את הילד. הייתי בלבנון, 6 שנים במלחמה. עזרתי, ונשק לו את הזקן, שניהם ביחד, והוא אומר לי, לך מה לפחד. תמיד אתה תהיה אחד, 101, תמיד. שהקדוש ברוך הוא ישמע אותך. אנחנו הולכים בפשטות, בענווה, בעבודה שלנו, כמו שאמר דוד המלך, יישא אדם לפעלו, ולעבודתו עד הערב. ככה אני עושה, אני עובד בתלמוד תורה, אני משרת את תלמוד תורה, 400 תלמידים, אני משרת אותם עד היום. עכשיו עוד שאלה, היה גם מפגש של רבי שלום מפרגן עם מור אביך, והיו שכנים. כן. אבל אני נחצה לי פה משהו ביניהם, משהו ביניהם, ואיזה מפגש. הם היו עושים תיקון כרת, לא? ספר את זה. אבא היה, אמר עליו השלום, זכר צדיק לברכה, הוא פתח את הבית כנסת בשנת 56, דוד המלך. הוא פתח, רק תהילים. הוא אומר ביום. שיפסקו התהילים מעם ישראל, תהיה גזרה. ותשימו לב רבותיי, בהרבה מקומות אין תהילים. הוא היה לומד ספר תהילים, כל יום מסיים פרק אחד, ומתחיל עם הזוהר הקדוש שלו. הוא היה לומד גבריאל תהילים שלם, כל יום, עם הזוהר הקדוש. עכשיו, מה היה הקשר שלו עם רבי שלום מפרגן? רבי שלום מפרגן, אני מתפלל אצלו. הוא, אותו בית כנסת. רבי שלום מפרגן, רבי יוסף מלול, רבי מוסי סבג, כל הצדיקים היו באים לשמוע את התורה שלו, ואת הזוהר שלו, ואת הקדושה שלו. היה רועה צאן. מי היה רועה צאן? אבא. איפה? בנתיבות. בנתיבות. היה רועה צאן, הוא לא רצה שום דבר. הוא רצה לראות צאן כמו אבותיו. כשהוא היה מגיע לעמק של החורשה והכל, מה היה עושה? יושב שם, לומד את הזוהר הקדוש. עם הסל, עם הספרים. עם הסל עם הספרים. לומד את הזוהר הקדוש שלו. עכשיו, ביום שבת קודש, היה להם את החבורה, כל מי שהזכרת.
היו לומדים ביחד בצהריים. כל החבורה היו באים אליו לשמוע את התורה שלו. איפה? בבית היו? בבית שלו. קביעות של שנים. קביעות של שנים.